אמנם בלילה בין שבת לראשון הוא לא שיחק, אבל במהלך הזה דני אבניה ניצל מפציעה קשה בברכיים. בוא נבין בדיוק. נתחיל עם רגל שמאל. דני מחליק, בולם, מחליק שוב, בולם שוב, ואז משחרר את רגל שמאל. ואם הוא היה מתעקש על הבלימה הזאת, כנראה שהוא היה נפצע. התנועה הזאת של בלימת תנופה חזקה, במקרה הטוב גורמת לקרע באמסטרינג, ובמקרה הרע גורמת לקרע בצולבת. אני אוסיף לינקים בתיאור למטה. ככה שהתגובה המהירה שעולה לשחרור הרגל הצילה אותו, ותכלס גם אותנו, מפציעה שהייתה מסיימת לו את העונה הנוכחית, וכנראה גם די פוגעת לו בעונה הבאה. ברגל ימין הסיפור פחות דרמטי. הברך שלו קורסת לכיוון ורוס, מה שמסכן גם כן את הרצועה הצולבת, אבל בעיקר את ה-LCL, lateral collateral ligament, הרצועה הצידית. אבל שוב, בזכות התגובה הנכונה שלו ובעיקר הגמישות ירך שלו, דני מסובב את הירך פנימה, כך שהוא נמנע מפציעה. בנוסף, אם הוא היה בוחר בתגובה אחרת, כמו לקפל את הברך אחורה, סביר להניח שהוא היה פוגע בארבע ראשי שלו וגורם לקרע שם. ככה שמסך כל התגובות שהוא יכל לעשות, הוא בחר את הנכונה ביותר, ובעלת הסיכוי הנמוך ביותר לפציעה. בכל מקרה, מיד אחרי המהלך הזה הוא תפס את בערך ימין. אני מאמין שזה בגלל שהוא גרם למתיחה קטנה ב-LCL, הרצועה שדיברנו עליה מקודם, ובגלל זה הוא לא שיחק בלילה בין שבת לראשון. כך שמפציעה רצינית שהייתה יכולה להשביר אותו לחצי שנה ואולי אפילו לשנה הוא נמנע ובסך הכל הוא יחמיץ משחק אחד, אולי עוד אחד. אני מאמין שהוא יחזור אפילו השבוע. בהצלחה.